מנגן שזוכה בקדושה אמור לפתוח, להיות צינור, לדבק לשמות ישראל באור של האמונה, באור של השמחה. ולתורתך שוב, זוכר? אז עבדתי בעני ולתורתך גדלנו על המנגינות האלה, בסעודה שלישית, בשבתות, בחגים, בשמחת תורה עם הרב דרוקמן. וכל מה סיפרו לנו זה של הרבי המרקד, זה של רבי שלמה קרליבך. ואני בתור ילד ציפיתי מתי נזכה, אמרו שהוא חי בדור הזה, אמרו שהוא חי היום, כאילו בתור ילד. אמרתי, הלוואי, מתי נזכה לראות את היהודי הזה, מפנים לפנים. אתה רב קרליבך, אתה רב קרליבך. אמרים, מרחוק, חשבתי שרב קרליבך נמצא פה, כי שמעתי מעבר לרחוב, הייתי בטוח ששלמה קרליבך או חי, או שזה טייפ או משהו. פעם ראשונה, כמדומני זה היה בסבסטיה, באלון מורה הישנה, תחנת הרכבת בסבסטיה, שם התחילה התנחלויות בשומרון, היינו ילדים, ופתאום פשטה שמועה, הרבי המרקד מגיע. מלאך השם שירד כדי להחזיר שמחה, אמונה, ביטחון וחיים לעם ישראל. השירים שלו זה תורות, הניגונים שלו זה תורות עמוקות. ככה אתה יותר מבין מה דוד המלך התפלל, ככה אתה מבין יותר מה הצדיקים אמרו בתורה, דרך המנגינות שלו בשלום. בכלים שהקדוש ברוך הוא חנן אותו, בשירה ובזמרה, בסיפור חסידי שהיה מספר, שהיה נוקב לבבות, עומק נשמות ישראל. רבי שלמה נתן מתנה נפלאה לעם ישראל. שכל אחד ששומע מגינה עם פסוק, עם המילים, הוא הולך עם זה ויכול לחזור על זה וזוכר את זה. ומלווה התרופות שכל יהודי הולך בתרמי שלו עם התרופות האלה. יכול בכל שולחן שבת לשיר אותם. בגלל שהם פשוטים, לא מתוחכמים, לא מורכבים, אבל עמוקים, נוגעים בעומק הנשמה, בעומק הלב. רבי נחמן מברסלב אומר... העולם חושב שעל ידי סיפורים מרדימים את הילדים. אבל אני אומר, רבי נחמן, אני אספר סיפורים כאלה שלא רק שיעירו את הישנים, אלא יחיו את המתים. אתם יודעים, רבותיי, זושה לא היה אומר אני צריך, אני רעב, כי הוא אומר, אני זה רק אני השם אלוקיך. אין אני זה רק אני השם אלוקיך. אז מה היה עושה זושה שהיה רוצה לאכול? הוא אומר, זושה רעב, זושה צריך לנסוע, אין אני, זושה קורא לעצמו. אני לפעמים נמצא בעיר תל אביב, ולפעמים אני בלילות אומר, במקום ללכת לישון או סתם, ניקח גיטרה, נצא לרחוב ונראה מה שיקרה. ואז זה מעיר אותי, זה מחייב אותי, וממילא זה מדביק כנראה גם את הלבבות מסביב. ואנשים מסביב מתחילים לבכות, ומנשקים אותי, אומרים, זה החזיר אותי לחיים, זה ידי אמריקאי בפינה, אני רואה בוכה ובוכה, והוא צועק כל הזמן, it's touch me באנגלית, זה נוגע בי. הוא אומר, עכשיו הנגינה הזאת החזירה אותי פעם ראשונה, איך שהייתי לפני מלחמת שלי, החזרת אותי להיות יהודי. להיות יהודי פשוט דבר הכי עמוק שבעולם, וניגון פשוט, לכן יש בו את כל העומק שבעולם.